שיעור מספר 26. יום הולדת. אוצר מילים. יום הולדת. יום הולדת. חגיגה. מסיבה. מתנה. הפתעה. עוגה. נר. פרח. ברכה. נשיקה. גן ילדים. רמז. גיל. בקרוב. בעוד חודש. בעוד שעה. בעוד שנתיים. כרגיל. שמות תואר. קבועה. קבועה. אהוב. אהובה. פעלים. לחגוג. להתכוון. לשמוח. לשמח. לשלוח. לאפות. לשים. ככה מדברים. מזל טוב. כל טוב. בקרוב אצלכם. עד 120. לא רואים עלייך. לשבור, שבור. מישהו שבר את החלון. החלון, שבור. לסגור, סגור. דני, למה לא סגרת את הדלת? הדלת לא סגורה. לפתוח, פתוח. לנעול, נעול. לאהוב, אהוב. לחשוב, חשוב. לדעת, ידוע. לעשות, עשוי. בן כמה אתה? אני בן 45. בת כמה את? אני בת 44. בן כמה הוא? הוא בן 35. בת כמה רותי? רותי בת 73. רותי בת 73? לא רואים עליה. אני אוכל לבוא. אתה תוכל לטלפן. את תוכלי ל... הוא יוכל ל... היא תוכל ל... אנחנו נוכל ל... אתם תוכלו ל... אתן תוכלו ל... הם יוכלו ל... הן יוכלו תוכלנה ל... בקרוב יהיה יום ההולדת שלך. נכון. בעוד חודש, יהיה בן 30. איך אתה מתכוון לחגוג? אולי נזמין כמה חברים? אפשר לעשות מסיבה גדולה? או לחגוג בחוג המשפחה? יש איזו מתנה שתשמח אותך במיוחד? לא, אני מעדיף הפתעה. תן לי רמז, זה יהיה יותר קל. אני סומך עלייך. כרגיל, אמא שלך תופה את העוגה. היא בטח גם תשים עליה נרות. כמו שהיא עשתה כשהיית בגן הילדים. ודודה שרה תשלח פרחים עם הברכה הקבועה. לדני האהוב, מזל טוב ועד 120. בקרוב יהיה יום ההולדת שלך. איך אתה מתכוון לחגוג? אפשר לעשות מסיבה גדולה. יש איזו מתנה שתשמח אותך במיוחד? תן לי רמז, זה יהיה יותר קל. כרגיל, אמא שלך תופה את העוגה.
כמו שהיא עשתה כשהיית בגן הילדים. לדני האהוב, מזל טוב ועד 120.